טוב, אז לא יודע מה רואים מאחוריי. שלום לכולם, היום בווידאו הזה אני רוצה לספר לכם על איך לנסוע עם קטנוע 125 בכבישים בין עירוניים. לא בהכרח דבר שאני ממליץ עליו, אבל אם כבר אתם מדי פעם צריכים או רוצים לעשות את זה, אז זה מה שאתם צריכים לדעת. אז בואו נראה לכם קודם כל איפה אני נמצא. אני נמצא בכנרת, אוקיי? בטבריה. זה הנוף של הכנרת, ואני הגעתי לכאן על הדבר הזה. עכשיו, מי שמכיר את הערוץ שלי יודע שזה הקטנוע שלי, זה הונדה אינובה, נפח מנוע 125. איך נוסעים על קטנוע 125 בכבישים בין עירוניים? אז ככה, הסגירה של הונדה אינובה היא 110 קמ"ש בתנאים אידיאליים. בפועל, נסיעה ארוכה נוחה לקטנוע 125 פחות לאונדה אינובה וגם כנראה אחרים לדעתי זה יותר אזור ה-80-90, כאשר בעליות או כשיש רוח גם זה לא דבר שהוא אפשרי. נסעתי עם האונדה אינובה הזה גם לירושלים, והמקסימום שיכלתי להגיע בעליות של ירושלים זה לא יותר מ-70 קמ"ש. אז ההמלצה שלי היא כזאת: קודם כל, מבחינת לשמור על המנוע שלא יתחמם, אתם יודעים, יש לנו פה מנועים שקטנים ובמהירויות גבוהות הם נוסעים כל הזמן על טורים גבוהים ונמצאים פחות או יותר קרוב לקצה שלהם, ולכן כדאי לעשות הפסקה. אני מציע לעשות הפסקה בערך כל חצי שעה, במיוחד בימים חמים, עכשיו אנחנו בקיץ, באמת ימים חמים, לעשות הפסקה, לנוח ופשוט לתת למנוע קצת להתקרר, איזה בין 5 ל-10 דקות לפני שממשיכים הלאה. לדעתי מינימום 10 דקות, לא 5, מינימום 10 דקות. אני שעשיתי את הנסיעה הזאת מפתח תקווה לטבריה, לקח לי שעתיים ורבע להגיע, ועשיתי הפסקה של רבע שעה על כביש 6, באחת התחנות דלק שיש על כביש 6, ונתתי למנוע להירגע. אז זה דבר אחד, זה בשביל לשמור על המנוע. דבר שני שכדאי לכם לעשות הוא לתפוס לכם איזושהי מסעית או אוטובוס שנוסע במהירות שהיא נוחה לכם, אם זה ב-80 קמ"ש או ב-90 קמ"ש, ופשוט לנסוע כל הזמן מאחוריו. וככה אתם מרוויחים שתי דברים: א', אוטובוס או המסעית שאתם נוסעים מאחוריה מפלחת לכם את האוויר ויוצרת עבורכם אפשרות לנסוע בלי שהמנוע יתאמץ כל כך כדי לחתוך דרך האוויר. אז זה דבר אחד שאתם מרוויחים, אתם גם מקטינים את צריכת הדלק, פחות מאמצים את המנוע, וזה מאפשר לכם לנסוע 90 קמ"ש, 80 קמ"ש, אפילו 100 קמ"ש בפחות מאמץ לקטנוע, וזה דבר אחד. דבר שני, מכיוון שאתם נוסעים מאחורי מסעית או מאחורי אוטובוס, יותר רואים אתכם. כלומר, אם קטנוע ואופנוע זה דבר שפחות רואים, הוא פחות גדול, אז ברגע שאתם נוסעים מאחורי אוטובוס או מאחורי מסעית, המכוניות שמאחוריכם אולי לא רואות אתכם, אבל את המסעית הם כן רואות, ולכן אתם יכולים לנסוע יותר בצורה בטיחותית. למרות שאתם איטיים, אתם איטיים, אבל אתם נראים אחרת. אתם בסכנה שיש כל מיני מכוניות שיעקפו אתכם, יעקפו אתכם בהיצמדות אליכם. חלק מהנהגים אפילו מאוד כועסים עליכם שאתם מעיזים בכלל לנסוע בכביש בין עירוני במהירות של 80-90 קמ"ש. איזה חוצפנים אתם, ממש, חלק מהם דוחפים אפילו, ממש, יש להם שתי נתיבים לעקוף, אבל אתם נוסעים פה, יש להם את כל הנתיב הזה, הם בכוונה יעקפו אתכם צמוד בנתיב הזה כדי להראות לכם מי הבוס, אוקיי? יש פסיכים כאלה על הכביש, לצערי. אז נסיעה מאחורי מסעית זה הפתרון. ככה עשיתי את זה, נסעתי רוב הדרך, לקחתי טרמפ על איזה מסעית שנצמדתי אליה. אם אין מסעית אז מצאתי איזשהו רכב אחר, ותמיד יש כאלה, מחליט לנסוע על 80 קמ"ש, אז אני פשוט נוסע מאחוריו ומרוויח גם את האווירודינמיות וגם את הנראות שנובעת מכך שאני נוסע מאחורי רכב גדול יותר ממני. אז זהו, זה ככה אני עושה את זה. אפשר להגיע עם 125 למקומות רחוקים, לא מומלץ בהכרח, אם יש לכם אפשרות לנסוע עם רכב, אז תיסעו עם רכב. ספציפית במקרה הזה הייתי מסיבות כאלה ואחרות חייב לנסוע עם הקטנוע. אז זהו, עצה בטיחותית, 125 אפשר לנסוע גם כבישים בין עירוניים. תודה לכם על הצפייה.